המלך ואילו מאשר קיצ'נו ותביסו וציוונו על מקרו מגילו. אמן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך ואילו שעשו ניסים לאויסינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך ואילו שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המלך מהודו ועד כושה ועשרים מיום מדינו בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכוסי אשר בשושן הבירו בשנת 3 למלכי עשו משתה וכל שרו ועבודו חיל פורס ומדי הפרטמים ושרי המדיני לפונו בהריסי יסי שכבד מלכוסי ושיקרור תפארת גדולת ימים רבים שמונים ומעשיים ובמלז היומים הואל לעשו המלך וכל העם הנמצאים בשושן הבירו למגודל ועד קוטון בשתי 7 יומים בחצר גינת ביסן המלך בחצר גינת ביסן המלך חורקק פסוס חילס אחוז בחבלבוס וארגמון על כלילי חסר ועמודי 6 מיטי זהוב וכסף על רצפת ברת ושש ודור ושיחורס והשקט בכלי זהוב וכלים מכלים שנים ויין מלכוס רוב כיד המלך והשתיו קדוס עיני כי כן ייסד המלך על כל רב ויסי ועשיס כרצי איש ואיש גם ושתי המלכוס עשו משתי נשים בית המלכוס אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתב לב המלך ביו ינומר למרומון בסוחר וינו בקסור ואף גסו זיסור וחרכה 17 איסים המשרתים אסני המשורשים אסני המלך אחשוורוש להוביס ושתי המלכו לפני המלך בחסר מלכוס להרז העמים והסורים אס יופתיו כתיבת מרגי ותמרן המלכו ושתי לובי בדבר המלך אשר ביד הסוריסים ויקצב המלך מעדו החמוסי וערובי ויאמר המלך לחכמים ידי הויטים כי כן דבר המלך לפני חיל ידי דוס ודין והקורא ואלוב קר שנו שיסור עד מסות הרשיש מרס מרסנו ממכון 17 פורס ומדוי ואת פני המלך הישבים ראשינו במלכוס כדת מלעשית במלכו ושתי על אשר ליוס אסטוריס מאמר המלך אחשוורוש ביד הסוריסים ויאמר ממכון לפני המלך והסורים ליל המלך לבדי יוסו ושתי המלכו כי על כל הסורים ועל כל העמים אשר בכל מדיני המלך אחשוורוש כי יוצא דבר המלכו על כל הנושים להבדיל בעליהם בעיניהם באומרם המלך אחשוורוש אמר להוביס ושתי המלכו לפניו ולבוא והיים הזה תימר נוסרי פורס ומדי אשר שמעו את דבר המלכו וכל שרי המלך וכדאי ביזוין וכסף אם על המלך תאב יצא דבר מלכוס מלפניו ויקוסי בדוסי פורס ומדוי ויאבק אשר ויסובי ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכוסו ייתן המלך לרוסו התיבו ממנו ונשמע פסגם המלך אשר יעשה בכל מלכוסי כרבו היא וכל האנשים ייתנו יקור לבעליהם למגודל ועד קוטום ויטב הדבר בעיני המלך והסורים ויד המלך כדבר ממוכון וישלח ספרים אל כל מדיני המלך מדינו מדינו ככסובו אלם ואום כלשני ויש כל איש תראה בביצי ומדבר כלשי נמי אחר הדברים האלה כשחמס המלך אחשוורוש זוכר את ושתי ואיס אשר עושו ואיס אשר נגזר עליו ואמון הרי המלך משובסו יבקשו המלך מאורס בסורי סטיבייס מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדיני מלכוסי ויקבצו יסקול נערו בסולות תיבת מראה שושן הבירו
ובית הנושים וליד הגי סריס המלך, שמא הנושים ונושא תמרוקיהן והנערה אשר תסתור בעיני המלך, תמלך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך, ויעש כן. איש יהודי גויו בשושן הבירו ושמי מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. איש יהודי גויו בשושן הבירו ושמי מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלו מירושלים עם רגילו אשר הוגלצו עם יחוניו מלך יהודו אשר הגלו נבוכדנצר מלך בבל, ויהי מלך חדסו היא אסתר בת לידי כנורוהם, והנערו יפסתח ותיבס מראה ומסוביהו עמו וכוחו מרדכי לבד. ויהי בהישמע דבר המלך ודוסהו יקרץ נאורי רבי אל שושן הבירו אל יד הגוי, ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שמר הנושים, ותיטב הנערה בינו ותשוחט לפניו, ויבחר את תמרוקיה ואת מנסר ולעשי סלום, ואת שבע נעריס הורו יש לעשי סלום מבית המלך, וישנהו את נערתה ולתי בית הנושים, והגידו אסתר את עמו ואת מילתו כמרדכי ציווה להשך תגיד כל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנושים נודעת את שלם אסתר, ומה יעשה בו ויגיע תג נערה ונערו ואל המלך אחשוורוש מכך יש לו כדעת הנושים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המר ו6 חודשים בפסומים וסמרוקי הנושים וזרע נערה באו אל המלך. כל אשר תאמר ינוסן לו ועמו מבית הנושים עד בית המלך, בערב גיבור ובבוקר ישור בית הנושים שני את יד ששגי סריס המלך שמר הפילגשים לאסור וידע המלך, כי אם חופץ בו המלך ונקראו בשם והגיע תרס תר בת אביחיל דית מרדכי אשר לוקח לי לבץ לא ואל המלך לי ביקשו דבר כי אימץ אשר יאמר הגיא סריס המלך שמר הנושים ותהי אסתר נשא חן בינו בעיני כל רעהו, ותלקח אסתר על המלך אחשוורוש אל בית מלכוסי בחודש העשירי וחודש טבת בשנת 7 למלכוסי, ויהב המלך את אסתר מכל הנושים ותשוחן וחסד לפניו מכל הבשורי, וישם כס המלכות בראשו וימליכהו תחת ושתי, ויד המלך משתה גודל לכל סורו ועבודו את משתה אסתר, והנכון המדיני סוסו ויתן מסריס כי יד המלך ויקרץ בסורי שנית, מרדכי ישב בשער המלך אין אסתר מגדס מילתו את עמו, אשר ציוו לו מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר איתו, כאשר הויסו באומנו איתי. ביומים ההם ומרדכי ישב בשער המלך קוצב ביקסון ועושה 12 המלך משמרי חסו, ויבקשו לשלח להיות במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכו, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימוצא, וייטלו שניהם על עץ, ויקוסה בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את הומן בן המדוסו ואגוגי וינשאהו וישם את כיסא מעל כל הסורים אשר איתי, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך הרימו ומשתחווים להומן, כי כן ציווה לי המלך ומרדכי ויחרה ולהשתחווה, ואמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע תועבה את מצוות המלך, ויהי בהמון אלוהים ים ולשמעתיהם ויגידו להמון דרעי יעמדו דברי מרדכי,
כי הגיד להם אשר הוא יהודי. והיה המון כן מרדכי קרא ומשתחווה לי, וימלא המון חמו. ויבז בינו לשלח יוד במרדכי לוודא כי הגידו ליסם מרדכי. ויבקש המון להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. מרדכי בחידש הראשון וחידש ניסן. בשנה 12 למלך אחשוורוש הפיל פור. הוא הגירו לפני המון מיום ליום מחידש לחידש 12 וחידש אדר. ויאמר המון המלך אחשוורוש ישנה עם אחד בפוזור ומפרות בין העמים בכל מדינת מלכותך ודוסיהם שנס מכל עם. ודוסי המלך אינו משים ולמלך אין שווה להניחו מימל המלך תיב. יכוסף לעבדום ו10,000 כיכר כסף ושקל על ידי איסי המלכו להוביל גנזי המלך. ויוצר המלך את טבעתי מעל ידי ויתנו להמון בן הדוסו היהודים. ויאמר המלך להמון הכסף מסון וכו והום ועשית ויקצה בעיניך. ויקראו ספרי המלך בחידש הראשון ב13 יום בית. ויכתב כחיל אשר ציוו המון אל החשדק פני המלך ואל הפוחס אשר על מדינו ומדינו. ואוסרי עם ואום מדינו ומדינו ככסובו ועם ואום כלשני בשם המלך אחשוורוש. נכתוב ונחתם בטבעת המלך. ונשלח ספרים ביד הרוצים על כל מדינת המלך להשמיד, להרג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד 13 וחידש 12 חידש אדר ושלום בבית. פסגן הכסוב להינושאין דוס בכל מדינו ומדינו גלוי לכל העמים. ויש הסידים ליום הזה הרוצים יצאו דחופים בדבר המלך. והדוס ניתנו בשושן ובירו והמלך והמון ישבו לשתיס. והויך שושן וביכום. ומרדכי יודע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי את גודו וילבש שק ואפר ויצא בשכויו. ויזעק זהו כל בילו מורו ויובי עד לפני שער המלך. כן לו ואת שער המלך בלבוש צוף. ובכל מדינו מקיים אשר דבר המלך ודוסי מגיע אבל גודל ליהודים יוצא מוחי ומספי צק ואפר יוצא לרבים. ותבון הנערס אסתר וסורסה ויגידו לו ותסלך למקום העד ותשלח גודים להלבישס מרדכי להסיר שקי מעולו ולא קיבל. ותקרא אסתר להסוך מסרסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווה על מרדכי להודעת מה זה ועל מה זה. ויצא הסך על מרדכי אל חיל העיר אשר לפני שער המלך ויגיד לי מרדכי יש כל אשר קרוב ויש פרשת הכסף אשר אמר המון לשקלו גנזי המלך ויהודים לעבדום. ואת פסגן כסוב הדוס אשר ניתן בשושן להשמידום נוסם להרס אסתי ולהגיד לו לצוויסו להלווה המלך ולהתחנן לבקש מלפונו על עמו. ויובא הסך ויגיד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להסוך ותצווה על מרדכי כל עובדי המלך והמדינת המלך עדים אשר כל איש ואישו אשר יובא אל המלך אשר אל החוצר הפנימיס אשר ליקורא אחר דוסי להומיס לבד מאשר אישית להמלך את שרביט הזהוב וחיו ואני ונקראתי לו אל המלך זה 30 ימים. ויגידו למרדכי איזה דברי אסתר ויאמר מרדכי להושיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם החרש תחרישי
באיס הזיס רווח והצורו יעמד ליהודים ממוקרים אחר ואתו בייס אביך תיבדו ומי ידע אם לא איס כזה הגעת למלכוס ותאמר אסתר להושיב למרדכי ויקנס כל היהודים הנמצאים בשושון וצומו אלי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום גם אני ונער עשה יוצום כן וכן אבי אל המלך אשר לי קדוש וכאשר עובדתי ויעבר מרדכי ויעש כחיל אשר תפסו לו אסתר ויהי מרדכי יעש כחיל אשר תפסו לו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכוס ותעמד בחצר בית המלך בפנימיס ויחג בית המלך והמלך ישב על כיסא מלכוסי בבית המלכוס ויחג פסח הבויס ויהי קירס המלך את אסתר המלכו עמדס בחוצר נושאו חן בעינו וישד המלך לאסתר את שרביט הזהוב אשר בידי ותקרב אסתר ותיגע בריש השרביט ויאמר לו המלך מלך אסתר המלכו ומה בקשתך עד חצי המלכוס ונושאים לו ותאמר אסתר על המלך תביאו המלך והמון היאמר המשתה אשר עשיתי לי תאמר המלך מהרו את המון לעשות את דבר אסתר ויביא המלך והמון אל המשתה אשר עשיתו אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שעושך וינוסן לו ומה בקשתך עד חצי המלכוס וסיוס ותען אסתר ותאמר שלושיב הקשתי מסוסי חן בעיני המלך יאמר למלך תהי ועשית שלושיב עשית בקשתי יביא המלך והמון אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המון ביום ההוא שמח וטוב לב ומקרב המון את מרדכי בשער המלך ויקום ויזון ממנו וימלא המון על מרדכי חימו ויספק המון ויביא אל ביתי וישלח ויביא יסי הבוא וזרס אשתי ויספר להם המון את כבדו אשרי וריבונו ויש כל אשר גדלי המלך ואשר נישאי על הסורים ועל די המלך ויאמר המון אף להביאו אסתר המלכו אל המלך עם המלך אל המשתה אשר עשו אם איסי וגם למחר אני קורא לו עם המלך וכל זה איננו שווה לי וכל עץ אשר אני ראיס מרדכי היהודי אשר בשער המלך ותאמר לי זרש אשתי וכל יבוא ויעשו עץ גובה 50 אמור בכרם אל המלך ויסלו את מרדכי עולו ואם המלך אל המשתה שומע ויטב הדבר לפני מלחמון ויעש העץ בלילה ההוא נודדו שנת המלך ויאמר להביא ספר זיכרון את דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימוצא כוסו אשר הגיד מרדכי על בגסונו וסרש 12 המלך משמרי הסף אשר ביקשו לשלח יוד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשו יקור וגדולו למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משוך סוב לי נעשו ימי דבור ויאמר המלך מי בחוצר והמון בו לחצר בית המלך קיצנו ויאמר למלך לסלש את מרדכי על העץ אשר הכין לי ויאמרו נערי המלך אלו הנה המון עמד בחצר ויאמר המלך יובי ויובי המון ויאמר לי המלך מה עשית בו איש אשר המלך חופש ביקורי
ויאמר המון בליבי למי יחפץ המלך ועשה שיכור ישג ממני. ויאמר המון אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקורי יביאו לבוש מלכוס אשר לבש בי המלך וסוס אשר אוכל לו המלך ואשר ניתן כסר מלכות בראשי ונושאין הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפלטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקורי והרכיבו על הסוס דרכי האיב וקראו לפניו כוחו יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקורי ויאמר המלך להמון מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברתו ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפיל דבר מכיל אשר דיברתו ויקח המון את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו דרכי העיר ויקרא לפניו כוחו יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקורי ויושב מרדכי על שער המלך והמון נדחפו בשדה יובל וחפוי ריש ויספר המון לזה ששתי לכוי הבוא וסקור אשר קרוב ויברו ויחכמו וזה ששתי אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכיבסו בפה לפניו ויסוכל לב כי נופל טיפל לפניו וידום מדברים עם ויוסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המון אל המשתה אשר עושו אסתר ויביא המלך והמון לשתי אסתר המלכו ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היה עם אשר עושה אסתר המלכו וסינוסן לו מה בקשת חצי המלכות וסיוס ותן אסתר המלכו ותאמר אם מוצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך תנוסני נפשי בשאלה סיוע מבקשתי ונמכרנו אני ועמי להשמיד להרג ולאבד ואילו לעבדים ולשפוחס נמכרנו החרשתי כי אין הצור שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכו מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאי ליבי לעשה עסקי ותאמר אסתר איש צר ויהיה המון הורו הזה והמון נבעוס מלפני המלך והמלכו והמלך קום בחמוסי ממשתה היין וגנת הביצם והמון עמד לבקש על נפשי לאסתר המלכו קירו כי חולסוי לו הורו מעז המלך והמלך שוב מגינת הביצם על בית משתה היין והמון יפל על המיתו אשר אסתר עולה ויאמר המלך גם נכבש את המלכו עמי בבויס הדבר יצא מפי המלך ופני המון חופו ויאמר חרבנו אחד מן הסוריסים לפני המלך גם הנה העץ אשר עשו המון למרדכי אשר דיבר טבע למלך עמד וויז המון גריבי 50 עמו ויאמר המלך תלוהו לו ויסלו את המון על העץ אשר הכין למרדכי וחמת המלך שוכחו ויאמר הוא נשן המלך אחשוורוש לאסתר המלכו את בית המון צעירי היהודים את בית המון צעירי היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי הגידו אסתר אמר לו ויוסר המלך הסתבעתי שהעביר מהמון ויתנו למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המון ותאסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפרד לפני רגלו ותיק ותתחנן בי בהעביר את רעת המון הגויים ואת מחשבתי אשר חושב על היהודים ויש את המלך לאסתר את שרביט הזהוב ותוקם אסתר ותעמד לפני המלך ותאמר אם על המלך תיב אם מצא חן לפניו וחושב הדבר לפני המלך וטבעו אני בעינו יקוסם וחשיב את הספורים השבז המון בן המדוסה ואז הגיע אשר כוסם לבית את היהודים אשר בכל מדינת המלך כי כוחך ורואיסי בו אשר ימצוא את עמי וכוחך ורואיסי בעובדם מילתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכו ולמרדכי היהודי הנה בית המון נוסעתי לאסתר
ויסייתו על העץ, על אשר שלח ידי היהודים, ואתם כסבו היהודים, כתב בעיניכם, בשם המלך, וכיסמו בטבעת המלך, ככסוב אשר נכתוב בשם המלך ונחתם בטבעת המלך, אין ירושים. ויקראו ספרי המלך ויהי בחדש השלישי הוא חדש ציוון ב13 בי. ויקוסף כחיל אשר ציוון מרדכי על היהודים ולחשד פונים והפחית ושריהם דינס אשר מהדו ועד כוש 27 מיום מדינו ככסבו ועם ועום כלשני וליהודים ככסבו וכלשנום. ויקוסף בשם המלך אחשוורוש ויחתם בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרוצים בסושים רכבי הרכש של החשטרונים בני הורם מוחים אשר נשן המלך ליהודים בכל עיר ועיר להיקהל ולעמד על נפשם להשמיד להרג ולאבד ולהרג ולאבד את כל חיל עם ומדינו הצורים איסום טף ונושים ושלום לבית ויהיה אחד בחום דיני המלך אחשוורוש ב13 וחדש 12 וחדש הדור פסגן הכסוב להינשן דוס בחום דינו גלוי לכל העמים ולייס היהודים החסידים ויהים הזר להינוקם אביהם רוצים רכבי הרכש של החשטרונים יצאו ויהודים דחופים בדבר המלך והדוס ניתנו בשושן הבירום ומרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכות חילץ וחולת ארץ זהוב דילו ושחיך בוץ וארגמון והעיר שושן צוהרו ושמחו ליהודים הויסו עירו ושמחו ושושן ויקור היהודים הויסו עירו ושמחו ושושן ויקור וכל מדינו בכל עיר ועיר מקיים אשר דבר המלך ודוסי מגיע שמחו ושושן ויהודים משתה וימתה ורבים מעמי הארץ מסייהדים כי נופל פחד היהודים עליהם וב12 חדש וחדש הדור ב13 יום בי שהגיע דבר המלך ודוסי להיעשה ביום אשר ציווי היהודים לשלט בוהם ונהפכו אשר ישלטו היהודים בהם ובשניהם נגאלו היהודים בוהם בחום דיני המלך אחשוורוש לשלח יד במבקשי אסון ואיש ליומד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינה והחשדות פונים והפחית ויסי המוחו אשר המלך ונשים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גודל מרדכי בבית המלך ושומע הילך בכל המדינה כי הויש מרדכי הילך וגודל ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ועבדון ויעשו בשניהם כרצונו ושושן הבירו הרגו היהודים והבית 500 איש ואת פרשמדו סובס דופן וסת פסובס פורס וסת דיו וסרידו סובס פרמסטו ואס פרמסטו וסריסי וסרידי ואס ויזוסו 10 בני הומון והמדוסו חברי היהודים הרגו ובזולי שלחו את ידו ביום ההוא מספר ההרוגים בשושן הבירו לפני המלך ויאמר המלך לאסתר מלכו בשושן הבירו הרגו היהודים והבית 500 איש ו10 בני הומון בשעון דיני המלך מה עשו ומה שלא שיח ונושא לו בבקשתך עד וסיור ותאמר אסתר עם המלך תהי ינושן גם אחר ליהודים אשר בשושן לצאת כדות חיים ואית 10 בני הומון ייסלו על העץ ויאמר המלך לאסתר ותנושן דות בשושן ואת 10 בני הומון תלו ויגלו היהודים אשר בשושן גם ויאמר ועשו לחדש הדור והרגו בשושן 300 איש ובזולי שלחו את ידו ושאר היהודים אשר עם דיני המלך נגאלו ועומד על נפשם
ונייח מיביהם והורג בסניהם 75,000 ובביזור ישלחו את ידום ויש 13 לחידש הדור ונייח ב14 בי ועושי יהי משתה ושמחו והיהודים אשר בשושן נבחרו ב13 בי וב14 בי ונייח ב15 בי ועושי יהי משתה ושמחו על כן היהודים הפרוזים הישבים באורי הפרוזיס אישים אשים 14 לחידש הדור שמחו משתה וימתה ומשלח מוני סיש לרעירו ויכתב מרדכי הסתורים האלה וישלח ספורים על כל היהודים אשר בחום דיני המלך אחשוורוש הקיימים והרחקים קיים עליהם אישים אשים 14 לחידש הדור וסיים 15 בי בכל שונו ושונו קיימים אשר נחו בהם היהודים והם וחידש אשר נקח בהם יגין על שמחו ורואים תיבה סיסי סומימים ושתה ושמחו ומשלח מונס איש לרעירו ומתנס לבינים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשיס ואת אשר כוסה מרדכי עליהם כי המן בן רמדוסו כל היהודים חשב על היהודים לאבדום ויפלפו והוא הגרו להומום לאבדום ובראו לפני המלך אמר עם הספר יהושע משבתיהו אשר חשב על היהודים על רשעי ושלו ישי ועזבונו על הועד על כן קראו לימים הועד אפורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הוזי אמרו על כוחו ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנביאים עליהם וליהווה לחיה 22 הימים האלה ככתבו וכזמנו בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים וכל דיר ודיר משפחו מדינו ועיר ועיר בימי פורים האלה ויעברו מתיך היהודים וזכרם ליוסף מזרעם ותכתב אסתר המלכו בסבי חי ומרדכי היהודי אסכול תקף לקיים את איגרת הפורים הזייס השנית וישלח ספורים על כל היהודים אשר ויסיום מיום דינו מלכוס אחשוורוש דברי שלם ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכו וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצמאס וזעקוסם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתוב בספר ויושם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהי היום וכל מעשי תוקפי וגורסי ופרשת גדולת מרדכי אשר גדלי המלך עליהם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרוס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגודל ליהודים ורצוי לרי וכל דרי שתי לעמי ודרי שולים לכל זרעי ברוך הרוב סביבנו והדונס דיננו והנקמס נקמוסנו והנפרע לנו מצורנו והמשלם גמול לכל איבי נפשנו ברוך הנפרע לעמי ישראל מכל צוריהם הועיל המשיח שישן נסייקי וצוהלו וסומכו ויסום יחד חילת מרדכי תשוע סום רוי סול נצח וסיקבו סום בכל די ודיר להגיע שכל כיבך ליבשו ולעיקום ולנצח כל החצים בו אורור המון אשר ביקש להבדיל ברוך מרדכי היהודי ארור זה שיש מפחידי ברוך אסתר בעדי ארורים כל ורשויים ועם כל הצדיקים וגם חרבנו זוכו לתי